ערב טוב לכולם, אנחנו גם השנה, השנה שנייה במסורת שהתחילה השנה שעברה, מתכנסים כאן לקריאת מגילה, של מגילת אסתר. אז אנחנו נקבל את המקובל מיכאל סעדה, רבי מיכאל סעדה, בשיר מרוקאי ידוע. זכותות בון מענה, חנאו ישראל חוואנה, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. ויהי מאחש וראש ומאחש וראש, המולך מהודו ועד ושבע, מהעשרים ומהמדינה, בימים ההם כשבת, המלאש וראש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, והקרוב אליו. תרשינה שתרעת ואתה תרשיש, מרס מרסנה ממוכן שבעת, צרי פרס ומדי, אחר הדברים האלה גידל, המלך הרש וראש את המן. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתהבים להמן. בחודש הראשון, בשלושה עשר, יום ובוא, ויתפטר ככל אשר ציווה המלך. ומרדכי יצא שגן כתב הדעת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא התח ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להתח ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה, אשר יבוא אל המלך, אל החצר הפנימית, אשר לא יקרא, אחת דתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך, את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה שלושים יום,